לפני שבוע וחצי, מוסף הארץ הקדיש כתיבה נרחבת למעצב השיער של שרה נתניהו. בסוף הכתבה, העיתון הקדיש חלק נפרד ומודגש לעצות סטיילינג לחלק מחברות הכנסת המקנות. טיפים על השיער, הלבוש והנעליים חולקו, בלי שאף אחת מהן ביקשה ציון או הערות על המראה שלה, או פוקוס ציבורי עליו. האם הלבוש של נציגות ציבור הוא חלק מהדיון הלגיטימי? מצד אחד כן, כשהלבוש משמש אותן כדי להעביר אמירה פוליטית. כתבה של שחר רטואן על הלבוש של הילד שקד בגלריה של הארץ מלפני שנה, הראתה את השינוי האידיאולוגי שהיא מנסה להעביר בבגדים שלה. הסמלה של מירי רגב בפסטיבל קאן סוקרה גם היא כדי להמחיש את הניסיון של רגב להציג את עצמה כציונית שבוחרת מעצבים ישראלים וכאישה חזקה, כמו שסוקר בוואלה אופנה ובפנאי פלוס. אבל יש מקרים שבהם הדיון בלבוש הופך לתחליף לדיון בעיסוק המקצועי של נציגות הציבור וכדרך לשפוט את היכולות שלהן. דיון כזה הוא מיזוגני, כלומר מתבסס על תפיסות של שנאה והדרה של נשים. באותה כתבה בפנאי פלוס מוצגים שלל בגדים של מירי רגב תחת כותרות כמו שרת האופנה ולוקים שהגיע הזמן להיפרד מהם לנצח. אלה תיאורים לא רלוונטיים לעיסוק הפוליטי שמסיטים את השיח חזרה לשיפוט נשים לפי המראה שלהן. כך קרה גם לפני כשנה. הילה קובו מוואלה העבירה ביקורת על הביגוד של תמר זנדברג וטענה שהבגדים שלה מבטאים חוסר כבוד. גם זה עיסוק לא רלוונטי בביגוד, כי הוא מבטא תפיסה מוסרית מיזוגנית שקושרת בין חשיפת הגוף לערכה של האישה. רגע, אבל מה לגבי גברים? גם המראה שלהם עומד למבחן יותר ויותר. זה נכון, וגם את זה צריך להפסיק. אבל שלא נתבלבל, עדיין מדובר בפרקטיקה מגדרית, כי כל הנשים נשפטות הרבה יותר לחומרה על המראה שלהן, וגם קודם כל על המראה שלהן. עובדה, המעצב של שרה נתניהו לא הציע אף טיפ לאף חבר כנסת גבר, למרות שלא בדיוק מדובר במשכן של כפילי ריין גוסלינג.